Ну, сейчас вот так вот сейчас вот так вот сейчас вот так вот сейчас вот так Рега, рега, ще ти стоя лекиво на жена. אני הגיבורה על קטנים, אני הולכת הקטנצ'יק הזה. בוא חמוד, בוא כך. באמת מסכן שם. נראה כזה מסכן. כך, כך, כך. הנה עוד, עוד, יש לך פה עוד. הוא הכי קטן, צריכים להכיל אותו הרבה. איזה מתוק. הוא מתוק. הנה עוד אחד. ויש לה הלאה.
נגמר האוכל? היי. לא, לא, אני חושבת, מאחורי זה? לא, לא, זה לא, זה רק נושא של המסע. זה, בשביל. אין לי אפשר. יש פה אליי, יש פה איתי עליה, צבי, ספר על מרוקאים, אז יש לי משהו בשבילך בדלו.
פעם לפעם ככה פורס את הגבותיים. תן קורן. זה חמוד. אני רק לא רואה כל כך רחוק. אבל למה הוא מפנה לי את הגב? שם זה ציפור. That's Fort Campbell in its little harbour there. ובשנת 1990, תוך כדי שהייתה עליו קבוצה של מטיילים, שממש עלו פיזית על הגשר עצמו, התמוטט חלק ממנו. אחת הקשתות, זו שקרובה יותר אל החיבור היבשתי, התמוטטה, תוך כדי שהקבוצה עלה, למזלם הרב, הם היו על הקשת השנייה. אבל לצאת משם כבר לא היה ניתן, וחילצו אותם במשמר החופים האוסטרלי באמצעות מסוקים, היה בלגן גדול. בסרט את החיות אפשר לראות בחופות, בחפה זו מגדלים את הקאולה, מאוד מאוד נדירות, בייחוד כמובן הגיבודן והברווזון. אפילו את השד התסמני מאוד קשה למצוא, ולכן הסרט נותן לנו איזושהי אפשרות לראות אותם בצורה בלתי אמצעית בטבע. בחוף היפהפה. שתכף נתחיל לראות למה הכוונה, וזה שאמרתי, אחד הכבישים היפים בעולם, ואין גם בגלל מובן, בגלל מגוון ה... All right.
שעה בראש שלך. אה, זה לא לך. אמרתי לך, אתה... לא, כזה אני יודע. שעה וחצי צריך להיות... אתם שמענו. אה, אתם שמענו, אה? רגע. מה, איך לא? תחכה, תגידו לה דגמול יש צלם, ותצלם אותי. שלא יעשה את זה. שקור. רגע, נו. בוריס.
זה כדי להוציא ממנו. זה חלק מהטמטום המקובל, זה לא מהטמטום מסוים. לא, אבל זה אומרים, מה שאחרי זה מצנזרים. אלי, ראית שם את הגזע העץ שנפל? מה? את הגזע העץ שמונח, גם ראית? כן, בסדר, בסדר, שהייתי גמור. זה עץ מדהים. היא מצלמת. רגע, רגע, שיצלמת. היא לא, העץ גדול. עד שתגיע למעלה. בסדר. לא נורא. עושים לך יד בגב שתוכלי לעשות ככה. בסדר, אני תכף עושה את הגשר. היא כבר למעלה לפי הראש. אבל היא יורדת. איזה יופי. לא, עץ. היא מול העץ. מול העץ, העץ עם 300 שנה. היא סך הכל בת 30, אבל זה 300.
גדול כמי שרוצה. רודקי, אתה האחרון? יש אחריי. עבד את האור בבוא. כל הכל.
הלאה. זה נקרא וואלאבי, נכון? הוולאבי. אז זה וואלאבי? כן, מאותה משפחה, נכון, הוא קטן. יש הרבה מאוד סוגים או מינים של קנגורו, זה הקטן ביותר נקרא וואלאבי. וואלאבי, חשבתי אבו סימבה. Thank you.
Does anybody want to see the crocodile? צילמנו את זה קודם. מטעה ענקית. תסתכלי, את רואה פה שוכבת על הזה, זו תמונה יפה. הם גם אוכלים ירק שאין אנרגיה. בורי, לא זז, אלה טורפים. הם אוכלים דגיגים, ספרדים, בושיות. אז היא צריכה לזוז, למה היא לא זזה? יש לה אנרגיה. לא, אבל יש להם... הבעיה שלהם שיש להם דם קר. שיש להם דם קר, הם צריכים שמש וזה כדי לחמם את זה. גם לתעד. איך קוראים לו? איזה קטנים בו. אני לא יודעת איך קוראים לו. Oh, my God.